בעצם אנחנו עוסקים כאן בשאלה של עיוות רצון הציבור, כי זה הדבר שמטריד אותנו. כלומר, מה קורה בין רצון הציבור, וצריך גם לשאול את השאלה הרחבה יותר, מהו רצון הציבור, מי מייצג את רצון הציבור, איך אפשר לדעת מהו. אבל ככלל אנחנו מטרדים מהאפשרות שרצון הציבור מתעוות באופן משמעותי באמצעות סוכנים מסוימים, חלקם לוביסטים וחלקם, כמו שתואר כאן, גם סוכנים מסוג אחר. עכשיו, הבעיה היא בעיה מבנית, ולכן גם מה שצבי תיאר הוא נכון, תמיד יימצאו דרכים, כי יש פער מבני בין המפסידים לבין המרוויחים. המפסידים יודעים היטב מי הם. כלומר, מכל חקיקה, מכל שינוי, המפסידים יודעים מה הם הולכים להפסיד. זה ברור מבחינת הנכסים, זה ברור מבחינת השווי, הערך, והמרוויחים, שזה בדרך כלל אמור להיות הציבור הרחב, לא יודעים שהם הולכים להרוויח ממהלך מסוים, מחקיקה מסוימת, או להפך. ולכן הפער הזה מייצר פערי מוטיבציה מהותיים. כלומר, יכול להיות שהציבור כתוצאה מחקיקה מסוימת ירוויח משהו שבסוף שווה 1,000 שקל בשנה. חקיקה, שינוי. אבל לאדם מסוים המשמעות היא אובדן נכסים של עשרות מיליוני דולרים אולי יותר. זה יוצר פער מבני במוטיבציות. אדם שעומד לאבד עשרות מיליוני דולרים, מאות כתוצאה משינויי חקיקה, יש לו את כל המוטיבציה שבעולם למנוע את השינויים האלה. אזרח שאולי ירוויח אחרי שינוי החקיקה, עוד יודע איזה, 1,000 שקלים, המוטיבציה שלו להתארגן, ולא להתארגן פעם אחת, להפעיל את הלחץ המתמשך בכל נקודת זמן, המוטיבציה שלו באופן טבעי היא פחותה, וגם הזמן שלו, יכול להיות שאם אתה לוקח את זה פר אזרח, הזמן שהוא יידרש להשקיע גבוה מ1,000 שקל בשנה שהוא עומד להרוויח. ולכן יש לנו כאן בעיה מבנית, היא בעיה בכל שיטת... יש לנו נבחרי ציבור. בדיוק מה שרציתי להגיד, שהיא בעיה בכל שיטת ממשל, בכל דרך, אלה האינטרסים. כלומר, קודם כל צריך להבין שאנחנו נמצאים בבעיה המבנית הזאת בכל מקום ובכל עת, וזה הדבר שאיתו אנחנו מתמודדים, וכדאי שנדע את זה כשאנחנו מנסים להתמודד עם הבעיה, כי את העלית השאלה, האם הלוביסטים הם לא רק קצה הקרחון, הם קצה הקרחון של הפער הזה באינטרסים בין המפסידים למרוויחים ובין הציבור הרחב לבין האדם הספציפי שיודע שיש סכומי כסף משמעותיים עבורו או להרוויח או להפסיד, וזה הדבר שאיתו אנחנו צריכים להבין. עכשיו, אנחנו פועלים בכל מיני שיטות, וכל פעם, גם עכשיו אני מניחה שזו התחושה שרודפים אחרי דבר אחד, ותארת את זה גם סביב, ומיד אחרי זה מוצאים דרך אחרת. וצריך לדעת שגם זה חלק מהמאבק, בגלל שהאינטרסים כל כך משמעותיים, בגלל הפער באינטרסים בין הציבור הרחב לבין האדם או החברה הקונקרטית שלגביהם מתייחסים, הם תמיד יחפשו את הדרך, ואנחנו צריכים לדעת שכחברה אנחנו נמצאים כאן במשחק של חתול ועכבר. כלומר, זה אף פעם לא ייגמר. ההנחה היא שנעביר חוק אחד או תקנה או כללים ובזה זה יסתיים, היא הנחה מוטעית. אנחנו כל הזמן נצטרך לבדוק איפה העיוותים החדשים ואיפה הם נמצאים. גם השקיפות למשל, בעידן ויקיליקס וכדומה, כולנו בעד שקיפות, אנחנו מאמינים שהשקיפות משפרת את המצב. אתה תיארת בדיוק מה קורה כשיש הרבה שקיפות. כשיש הרבה שקיפות, ההסתרה נעשית הרבה יותר משמעותית. אחד המאמרים המרתקים שקראתי אחרי ויקיליקס, הזה שכל הפרשה התפוצצה, זה הטענה שדווקא עכשיו נמצא שהשלטון יסתיר עוד יותר. כלומר, הדברים ילכו עוד יותר לבונקר, עוד יותר לקופסאות שחורות, כי הצורך הזה קיים. ולכן, ככל שהשקיפות תגדל בדברים מסוימים, נדע גם כאן, אנחנו נצטרך לרדוף אחרי הסודות, אחרי הנתונים, באופן שהוא יותר קשה. עכשיו, אני רוצה רק להגיד, מנגנוני ההשפעה של הלוביסטים, וצריך לתאר אותם עם לא מעט היבריס, שבטוחה שהוא יתייחס אליו, אבל מנגנוני ההשפעה הם מעודנים, וזו הסיבה גם שקשה ככה
לערער עליהם, כי גם מה שתיארת, אפילו התהליך הזה שבו אולי בעתיד חבר כנסת יעבוד בחברה מסוימת, בסך הכל זה ספקולטיבי. התפיסה הישנה שאומרת, אוקיי, לוביסט זה מישהו שמייצג מישהו שנותן לך במעטפה כסף לפריימריז ובזכותו תיבחר. זה לא קיים, ואם זה קיים זה בשוליים, לא שם ההשפעה. צריך גם לזכור שרוב המפלגות, בין השאר, הולכות ומתרחקות מהפריימריז. אף מפלגה. אבל ראינו שאת, לזכותה של עינת וילף ייאמר, שהיא לא גייסה כספים מאף אחד, אלא מהונה עצמי, כ-200,000 שקלים, אני לא טועה. אבל חברי כנסת אחרים מגייסים כספים מהטייקונים, בין היתר בסיוע של לוביסטים. אילן בן דב תרם ללאה נס, למשל, וישנם עוד רבים שתורמים לחברי הכנסת. אז כך שגם זה, אומנם 10,000 שקל זה סכום, או 11,000 שקל זה סכום קטן, אבל עדיין זה, יש לחברי הכנסת אולי איזשהו רצון לחלקם להתחכך עם טייקוני הממון, זה נותן להם משהו. אני לא מסכים עם עינת וילף שהעניין של התעסוקה זה רבים מחברי הכנסת הטובים והמוכשרים, אנחנו מוצאים אותם היום בסקטור העסקי. ראינו את בייגה שוחט, ראינו את אלי גולדשמיט, אפי הושעיה, והרשימה, סליחה? ואיתם, אביגדור יצחקי ואחרים. זהו, לכן גם צריך לשים את הדברים גם בפרופורציה. זה קיים, אני לא מתעלמת מזה שזה קיים. אבל אני רוצה להתייחס למנגנוני ההשפעה שמתרחשים בפועל. כי הדבר היקר ביותר הוא הגישה. הגישה לחבר הכנסת, לזמן, ליומן שלו. ואת הגישה הזאת יש ללוביסטים מעצם העובדה שהם, עבודתם, זה להיות בכנסת. ברמה של לתפוס אותי במסדרון בזמן שאני צועדת מפגישה אחת לשנייה. לבוא לדפוק בדלת עד כדי כך שהצוות שלי כבר מכנה בעיקר את החבר'ה של החברה שלך, עדי יהובה. כלומר, זה קבוצה, כן. זה היכולת בעצם שיש את הגישה, למצוא מישהו, לתפוס את חבר הכנסת ל10 דקות לפני דיון או אחרי דיון. וכאן דווקא מנגנוני ההשפעה שהם לכאורה לא בעייתיים, מה הסיפור? אבל כאן מתרחשת ההשפעה, כי ברוב המקרים ללוביסטים יש קייס. נדיר שהם באים עם משהו בלתי סביר בעליל. אבל יש להם קייס. אתה אגב הצגת בעובדה 2 מקרים, ללבוש את האפודים הצהובים וחיסון לבנות צעירות. זה דברים שיש להם היגיון. ואם אתה מצליח להגיע לזמן של חבר הכנסת, לקבל את הגישה, את הזמן, את הקשב, ולשכנע, אז הרבה פעמים בזה נגמר הסיפור. בעצם זה שהייתה לך את הגישה, היכולת לשטוף את המקרה ולשכנע. ולכן זו הבעיה. הבעיה היא במנגנונים האלה של הגישה והיכולת לטעון את הטענה שלך אל מול הציבור שלא יכול לטעון הרבה פעמים את הטענה הנגדית. אני רק אסיים בזה שאני בוועדה שלי, שהיא ועדת החינוך, היא לא ועדה עמוסת חקיקה, היא לא ועדה עמוסת הון ושלטון. יש בה לוביסטים, בדרך כלל, בוא נקרא לזה, זה הצד לכאורה הנחמד של הלוביסטים, שמייצגים ארגונים חיוביים, שבכל מיני נושאים בתחום חינוך, בתרבות. ובכל זאת החלטתי לעשות ניסוי, לראות אם אפשר יהיה לסגור את הדיונים בנושא חוק הסופרים, שמגיע לשולחני שהוא חוק עתיר לוביסטים. כל הסיפור התחיל בגלל זה. כל הסיפור בגלל של החיבור האנכי. זה הלוביסטים שצומת בזמורת איתם, שקראתי עכשיו, לא נותנת להם להיכנס, צל"ש. לכולם. תודה, אבל זה לכולם, זה יהיה שווה לכולם. אז אני צריכה לבדוק, זה הניסוי שאני הולכת לעשות, ואולי גם לסגור לפחות חלק מהדיונים לתקשורת, כי זה גם נושא עתיר אמוציות. אבל אנחנו נבדוק את הנושא הזה, ונראה מכאן איזה מסקנות יש בכלל לוועדות. תודה רבה.